רבים חושבים ששיכוך מלא זה תמיד יותר טוב מהארטל, אבל האם זה באמת נכון? היום אני הולך להראות לכם ששיכוך מלא לא טוב כל כך כמו שאתם חושבים, או אפילו גרוע יותר מזנב קשיח. אז בואו נתחיל. מה זה בכלל? אז קודם כל, מה ההבדל? הארטל זה אופניים עם בולם רק מקדימה. לשיכוך מלא יש בולמים גם מקדימה וגם מאחורה. נשמע פשוט, כן, אבל ההבדלים האלה משפיעים על הכל, מהמחיר ועד איך שאתם רוכבים. אז נדבר על הארטל קודם. מחיר. הארטל עולה בדרך כלל מ-30 עד 50% פחות משיכוך מלא באותה רמת תבזור. למה? פחות חלקים ופחות טכנולוגיה מורכבת, כמו נגיד בולם אחורי למשל. תחזוקה. פחות חלקים נעים, פחות דברים שיכולים להישבר, אין צורך בשירות בולם אחורי והמשולש האחורי, פשוט יותר, זול יותר וקל לתחזוק. פיתוח טכניקה. זה הדבר הכי חשוב בהארטל. הארטל מאלץ אתכם ללמוד לרכב נכון, לבחור קווים טובים, להרים את הגלגל מעל מכשולים, אתם הופכים לרכוב טוב יותר. עכשיו בואו נדבר על שיכוך מלא. נוחות. הבולם האחורי סופג את כל המכות אחרי רכיבה ארוכה. אגב, הידיים שלכם יודו לכם. אחיזה. הגלגל האחורי נשאר במגע עם הקרקע גם קטעים טכניים. זה אומר יותר שליטה, יותר ביטחון וכמובן יותר מהירות. ביצועים בירידות. פה שיכוך מלא באמת זורח. אתם יכולים לרכב מהר יותר, לקפוץ גבוה יותר, לעבור מכשולים גדולים יותר, ואופניים סופגים את ההשפעה. וכמעט שכחתי, שיכוך מלא יכול לסלוח לכם אם נגיד בחרתם קו לא נכון או משהו דומה, בגלל שככה או אחרת הבולם האחורי יוכל לכם את הכל. אוקיי, אז מה טוב יותר? עדיף הארטל אם אתם מתחילים ורוצים ללמוד טכניקה נכונה, התקציב שלכם מוגבל, אתם רוכבים בעיקר קורס קאנטרי קליל ושבילים לא קשים מדי. עדיף שיכוך מלא אם אתם רוכבים הרבה בשטחים טכניים, אתם אוהבים ירידות מהירות וקפיצות, נוחות חשובה לכם, התקציב מאפשר. בקיצור, הארטל זה כמו רכבת הרים, זורק אתכם מצד לצד, אבל עושה אותך רוכב טוב יותר. לעומת זאת, שיכוך מלא זה כמו ספה נוחה, נוח יותר, אבל אתה משלם על זה בעלויות. אני אישית אוהב גם שיכוך מלא וגם הארטל, לא משנה לי כל כך על מה לרכב. טוב, אז אם אתם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לשים לייק וסאב וביי.